קודם כל, ההתפתחות של עולם עיבוד המסמכים בעין, כמובן, הוא אחד מהמגמות הכי מתקדמות בשנים האחרונות, להבין מה נמצא מאחורי פריט המידע, מה המטה דאטה שלו, איך אפשר להחזר אותו בצורות חכמות ושונות, ולחבר את כל העניין הזה גם לתהליכים של טרנספורמציה דיגיטלית. היום כל התהליכים הפכו מנייר לדיגיטל, תפסים מקוונים, תהליכים מקוונים, BPM, כל הכלים האלה שבעצם מסייעים לנו ללכוד את המידע שנמצא בתוך המסמכים, לנהל עליו תהליכי מידע, ואחרי זה להחסן אותו ולהנגיש אותו גם לאנשים חיצוניים וגם לתוך הלקוחות הפנימיים. מטרופולינט, כמו כל השנים, גוף מוביל בשלטון המקומי, לוקחת את תפיסת המידע והניהול הידע ומטמיעה אותו ברשויות מקומיות ותאגידי מים וגופים מוניציפליים נוספים. אני הולך היום לשתף עם הקהל את המגמות שאנחנו רואים בנושא הזה. ענן משפיע עלינו מאוד, גם בצד הטכנולוגי, גם בצד העסקי. אנחנו נעשה עסקים עכשיו בצורה אחרת. יקנו שירותי ניהול תוכן ומסמכים כשירות, כאפליקציה. גם מבחינה טכנולוגית, אנחנו היום מתאימים את המוצרים שלנו לדוקרים, לעבודה מעל הפרוטוקולים הענניים. זה בבית אחד. אנחנו היום מושפעים מאוד גם בעולם הדיגיטל, משפיע מאוד עלינו, כי אם אתה משתף מסמכים עם לקוח במובייל או באתר, המסמכים צריכים להיות מותאמים להליך הדיגיטלי, ואם אתה בנק שרוצה לתת משכנתא דיגיטלית, אז צורת איסוף המסמכים, הקליטה ממייל, האוטומציה של החילוץ, משפיע גם על המוצרים והפתרון שאנחנו נותנים. ואחרון, גם נושא הסייבר. חלק מלקוחותינו הותקפו, יש לזה משמעות, אתה רואה מגמה של אינקריפשן, כל נושא ההגנה על המידע, GDPR משפיע, אני שוחח על זה היום בכנס. חווינו גידול בתקופת הקורונה, אני מעריך שזה יימשך, כיוון שמה שקורה, אנשים עוברים לדיגיטל, אוקיי? פחות, יותר עבודה מהבית, יותר אנשים לא באים לסניפים, אלא הכל נעשה דרך הרשת, דרך המייל, ולכן זה מאפשר לנו לתת פתרונות כאלה ללקוחות. We are here to introduce the organizational intelligence for all companies. And as a market leader in document scanners, we are here to introduce also our new family of scanners, FI 8000 series. Fujitsu is the right element and the first element for the digital transformation. So either if you want to go to data capture, document management, RPA, information intelligence, you have to work with Fujitsu. While the COVID-19, we have experienced that many companies have started to introduce themselves digital transformation. They started to scan documents, digitize content, and share it via their platforms of document management. We believe in Israel and in our loyal distributor Yanir Systems. We are market leader by far, and we will still continue to invest on this and our relationships with our partners. מבחינתנו, המגמות שאנחנו מזהים הם הנושא של הדיגיטל שתופס תאוצה בצורה יותר משמעותית למעשה משנה לשנה. ומה שאנחנו עושים בקונסיסט זה מייצרים פתרונות לדיגיטל שמאפשרים ללקוחות שלנו בצורה קלה ופשוטה, א', להיכנס לעולם הזה, וב', לאפשר ללקוחות שלהם לקבל שירות בדיוק באותו אופן כפי שמקבלים את זה באופן פרונטלי. מה שאנחנו נציג היום בכנס זה פתרון שפותח במיוחד לנושא הזה, שמאפשר לי לייצר חדרי שירות וירטואליים, שבו אני מזמן למעשה לקוחות אל החדר, מציג לפניהם את המסמכים השונים שהם נדרשים לחתום, לצורך העניין, משכנתה או הלוואה או כל סוג של מסמך אחר, ולמעשה כל התהליך העסקי מתנהל בצורה שהיא כמו בווידאו, כמו שכולנו מכירים היום, מהזום ומהטימס, באותו אופן חדר וירטואלי עם הצגה של טפסים וכל התהליך העסקי שנלווה לכך. בשנה האחרונה, ב-2021, חווינו גידול מאוד משמעותי בהיקף הפעילות שלנו, מעשרות לקוחות למאות רבות של לקוחות, ואנחנו צופים עוד גידול נרחב בשנים הקרובות, השנה הנוכחית והשנה הקרובה, בשנים הקרובות.